טוב, אז מה לחברים, כאן אנטר והלפיים בולטות על השבטות שלהם. אנחנו עומדים בונקה אמבלבו. סטיק, אוקיי, סטיק, גם סטיק. סטיק. נוביני פיצניני. אוקיי. לאיש הזה יש דברים נדירים. סטיק, תוכל להביא לי דברים, תוכל להביא לי טיפה דברים, טיפה בריינרוץ. למה? קווידיולי המלאון. נוביני פיצניני. בוא נקנה טוב לך. חבר'ה, אתה יכול להגיד לי בריינרוץ טוב? אין לי שום בריינרוץ טובים. נראה לך, סתם עבדתי. אוקיי, סטיק מעצבן, היה צריך אנחנו להחמיר. ביחד, בוא לבסיס שלי. איפה סטיק? אני אתן לך להיכנס. איפה אתה בכלל? הנה, אני פה בבסיס שלי. איפה הבסיס שלך? הנה הוא, עם הפנים לתוך הלייזר. צ'ימפנזיני בנניני. הנה, אני קופץ ליד הלייזר. צ'ימפנזיני יש לי בנניני. מקל ואני קופץ. אני לא רואה... הנה אתה. אוי, אני אתן לך מכה. איפה אתה? אתה מרביץ לאנשים... יש לקחת ברפת הפים. בכל מקרה, אנחנו יודעים לשחק בלי סטיק. פטפין. סטיק מה? חתיכת קרצייה. סטיק חתיכה שמם. יש לו מישהו ב-40 מיליון. שהוא מצא להיכנס למישהו עם טולימרט רובצ'ינה. אומייגאד, מה זה הלאגים האלה? חבר'ה, אני לא יודע למה יש לי לאגים מטורפים לאללה. אוי לא! איזה סיוט. אוי לא, הצילו! איזה מזל שלא גנבת לי. איזה סרטים, יש לי לאגים. שהשם ישמור. אומייגאד, מצאתי נדיר רצח. נו, סטיק, מה אכפת לך להביא לי אחד? יש לי נדיר! ביטו, קטטו! איך קוראים לו? טלפה דיפר. אוי, למה אני לא קונה דברים? אחרי יש לי לאגים, אז אני לא יודע למה אבל. למה יש לי לאגים כאלה מעצבנים? גנגסטר פוטרה. אני לא מצליח לי לשחק. מישהו גנב לי? אוי לא. אני הולך לקחת את... בכל מקרה, אני בערוץ אשתי. רוצה לראות את מי יש לי? יש לי משהו. אני לא יכול, כי אין לי, כי אני לא יכול לראות. טוב, אנחנו בדרך הבסיס. אין לקוח, אני מוכר את ה-40,000. טוב, טוב. נותן לי את בר פטפים. פטפים. לא! טוב, אני אמרתי ככה. אני מוכר את הכל כדי להיות... מה זה דברים? אני מוכר את כל הדברים שלי כדי להיות עובר. אוקיי, סטיק בכלל כל אבל שתון הכסף. עדיין מעצבן יש אותי. לי- נו, לרילה, בא לי, לרילה. לירי לי לרילה. אני שומר עליך. אבא ישמור עליך. עכשיו יש לי לרילה ולך אין. איפה הבסיס שלך בכלל? אם אתה לא צריך לדעת איפה הבסיס שלי. יש לי שתי נוביני פיצניני ולרילה. איפה? הבסיס שלי. זה אתה? איפה אתה? די נו, אין לך... אנטר! אנגלה, אנטר. בולבלוני, לולי. איזה בסיס אני. אנטר, אני אתן לך את כל הכסף שלי. אתה לא יכול. איפה אתה? אנגלה. טוב. סטיק משתגע כרגע. משתגע. טוב, רציתי להביא לך את כל הכסף שלי. אתה לא יכול להביא לי שום את כל הכסף שלך, אז אתה אומר שסטיק משקר. טוב, בכל מקרה אני משתגע כאן. איפה אתה? למה אני אגלה אותך? תחפש. הנה הבסיס שלך. זה בר פטפים. אני כאן בר אמרו פטפים. מישהו? אומייגאד. אני גונב למישהו. אוקיי, יש לי עוד מספיק כסף לעוד לרילה. עכשיו לחכות לרילה. מה בטפים? איזה בסיס. מצאתי כאן בסיס די לא רע, אז אני אקח שמה. גנבתי למישהו משהו. אני גונב לו. בר פטפים. זל. ושוב קפוץ. אנשים, זה לא לעניין. אני עכשיו בסלדום. דום חצסטורום. בוא נראה אם סטיק יצטרך לחש איפה הבסיס שלי. אני מוכן לתאר אתכם שסטיק אפילו לא גנבתי יודע. בלרינה קפוצ'ינו. כתבת את הסטרבוי, כחבר. זה שלך? לא, אני בלרינה קפוצ'ינה, הלוואי ואני גר בלרינה קפוצ'ינה. אתה יודע שיש... איפה? הנה הבסיס שלך! לירי לי לרילה. לא, הוא לא. הנה הוא. טוב, סטיק, אתה כזה קשה לי, קצת אם אתה לא יודע איפה הבסיס שלי. איפה הבסיס שלך? לי יש בבסיס של הרילילה. בן חנן, אנטר. עכשיו הם עושים... אנטר, נו. יש כאן הגרלה של פוקימון, תגיד להם. אוקיי. אם מי שקונה... רגע, אני אגיד לך. טוב, הנה, ההתראה של סטיק. מי שקונה ההתראה של טיילור. את ה... טיילור חפר. מי שקונה
מי שקונה את המגה מיסטרי בוקס של פוקיזון, לא צריך לכתוב כלום, זה כלום. נכנס להגרלה אוטומטית. אני עוד שניה אחזור אליכם עם הפרסים. טוב, סטיק חופר מבשר. לא! איזה מעצבן. כן, בכל מקרה, אני הלכתי קבב, כפות. מתי יהיה? אנחנו תמיד יש לנו עוד רק 56 שניות הולך להיות מישהו נדיר רצח. סטיק, יש לנו מזל, ולנו בקש לנו רק לרילה. אני יכול לחיות ככה יותר. אני לא יכול לחיות ככה יותר, אתה מקשיב לי! כי הבחור הזה מתגרה בנו עם הברבור פטפים שלו, ואני... תבינו אותי לא נכון, ברבור פטפים, אני אוהב ברבור פטפים, תבינו אותי לא נכון, לא תבינו אותי לא נכון, אני אוהב ברבור פטפים, אבל לא אהוב עליי. לא הבריין רוצה אהוב עליי. הבריין רוצה אהוב עליי, האמת היא, זה דבר ויקוס לא ויקוס. אומייגאד, יצא מישהו נדיר רצח. חופרת שטח, זה אתה. אוי לא, הבסיס שלי. אוי לא. אוף, קייטי שם. קייטי מעצבנת. עכשיו אני הולך לקחת את הנדיר. אומייגאד, איך סטיק יש לך בורבלוני טוב. לולי לולי. עוד 8 שניות הולך להיות. בורבלוני לולי לולי. מאוד מעניין. די, נו. סטיק, אנחנו חברים. אני יודע שסטיק אנחנו חברים. מחפש את הבית שלי, סטיק עדיין מחפש אותי. ואם מישהו לא יודע, סטיק לא בסרטון. אומייגאד, אני יכול לקחת. זה סטיק, מאמה. ואם אתם רוצים שאמא שלי תצעק עליי עוד פעם, כי אתם זוכרים את הסרטון של דירקט סטארטר שאמא שלי צעקה עליי? אמא, את זוכרת שצעקת עליי באחד מהסרטונים שלי? את זוכרת שצעקת עליי באחד מהסרטונים שלי? אתה לא יכול לצלם אותי. זה אנטר. אני לא מצלם אותך. זוכרת שצעקת עליי באחד מהסרטונים? מה אתה עושה? אני עושה סרטון. אנחנו באמצע סרטון, לא רע. זוכרת שצעקת... ומי שרוצה שאמא שלי תצעק עליי, אז שירשם. אני לא צועק. פלורי פלורה. כן, בנניטה ממש דולפיניטה. לא צועק אותו. נראה לי שהקהל רוצה לראות את זה. אוקיי, מי שרוצה לראות את אמא שצועקת עליי, בכלל שורצים של צעקות. שורצים של צעקות של אנשים, שאנשים צורכים על המצלמה, שירשמו לרוץ. כן, אני כרגע עודף אחרי סטיק כמו איזה טמבל. אין לי חיים, אז אני מציק לאנשים שגם להם אין חיים. פאנצ'ים! חברים, עכשיו אין לי בריין נדיר. איזה לוזר סטיק. סטוק נדיחון! נו, אנטר, אנחנו צריכים לגנוב לאיש הזה. תראה איזה מטורפים יש לו. אחי, תדבר משהו בעצמך, לי יש רק לילה ופלאפה! הנה אתה. אוי, לא, הבסיס שלי בטוח ויש לי לרילה. יש לי לרילה ופלאפה. שתי לרילה. איזה נדירים יש לך? אין לי שום לרילה ופלאפה. בימיהו שלך. אוקיי, אני מתחיל לחיות עם פלאפות. אני חי עם פלאפות ולרילה. איפה אתה? די. אני לא צריך לקנות פלאפות, מה זה הלאגים האלה? פלורי פלורה. בוא נד סטיק, אני אתן לך רמז בקשר לבסיס שלי. יש לי שתי לרילה ושתי פלאפה. אומייגאד, גנבתי למישהו. סטיק יש כפית בפה ולי יש... אוי לא, יש קוד זה. עזבו אותי. אומייגאד, מצאתי בריין רוץ מטורף שאף אחד לא מכיר. אני גנבתי. אוי לא, איזה חרא. סטיק מקללן, סטיק בנניטה מקללן. דולפיניטה. סטיק, אתה שאני בוא לך על הבסיס. יש לו קרוב לי לבסיס. אני חייב... מה זה? כי אנשים, אני כרגע, יש לי לאגים, אז מקודם זה כמו הבסיס שלי. טוב, אנשים, לי יש בסיס מאפן רצח. אני לא יודע מה איתכם, אבל יש בסיס מאפן רצח. עוד שנייה סרטון נגמר. טים צ'יז. אבל אז יהיה חלק 2. לירי לי לרילה. אומייגאד! סטיק, עכשיו סטיק עלית על זה. עוד שנייה. לוביני פיצניני. אני... גנגסטר פוטרה. כן, זה הגרוע זה שם. מעצבן. לא, זה לא זה. טלפה דיפה. מישהו רביץ לי. כן, יש בו לשתי פלאפה ולרילה. לא, זה לא הבסיס שלי, אתה לא עולה זו. איפה הבסיס שלך? גרוע. יש לי רק גרועים עכשיו. לך יש רק גרועים, לי יש גרועים אפילו יותר. הברינוץ הכי שעולה אצלי הכי הרבה הוא עולה 1000. זה הברינוץ שעולה אצלי הכי הרבה. אומייגאד, מצאתי את זה החלק שלי. טוב חבר'ה, אני יודע שבכל מיני נגמר הסרטון ועומד עוד חלק 2 של זה. אוקיי.
אוקיי, בוא נראה בליטים צ'יז. Tim Cheese. אוקיי, אז חבר'ה, הסרטון נגמר, אז הוא יתחיל חלק 2 בקרוב.